מעסיק לא יכול להעסיק בני נוער יותר מ-40 שעות בשבוע. בשבוע? בשבוע. ביום, אגב, יש הגבלה נוספת, עד 8 או 9 שעות, תלוי לפי הגיל. אתה אומר 8-9 שעות, היא באה ואומרת, תעסיקו את הבן שלי 14 שעות, יש לי הוכחות. שעות עבודה נוספות, אבל מעבר לזה, אני גם רוצה להוסיף משהו נוסף כאן, שמאוד מאוד חשוב, שכנראה בני נוער לא יודעים. מעסיק לא אמור להעסיק בני נוער במשמרות לילה. הוא גם לא אמור להעסיק אותם בימי סוף השבוע. לאחר 6 שעות הוא אמור לתת להם הפסקה. רגע, בסוף שבוע בני נוער לא אמורים לעבוד? בימי המנוחה השבועית, יום שבת. אבל קצת דפקת אותם. איזה פיצוי מקבלים על דבר כזה? יש כל מיני סוגים של פיצוי, תלוי מאוד בסוג ההפרה, כי בואו נשכח שכל בני הנוער בישראל, וזה לא משנה מי, זכאי לכל חוקי העבודה בישראל, למעט פנסיה, פנסיה זה מעל גיל 21. תגיד, לקחת מהכסף שלו כששולחן ברח? אסור לעשות דבר כזה, אסור לקנוס עובדים, מכל סיבה. אסור לקנוס עובדים בכלל בשום... מכל סיבה. אגב, קונסים בסיטואציות כאלה, גם בסיטואציות שבה השולחן קם ובורח מהמסעדה, שבה השולחן משלם בכסף, בשטרות מזויפים. או שהוא טעה. לא, אסור לקנוס עובדים לא נוער ולא מבוגרים. חד משמעית, לא נוער ולא מבוגרים. אולי נעשה לה... מי שרוצה יכול לפנות אליך. עורך דין אורן טל. או לעבודה פלוס. בגוגל, או לעבודה פלוס. ולשאול שאלות, שווה לברר.